טוב, אז מה קורה חברים בסרטון חדש של GTA? היום אני אלמד אתכם איך להשיג מכוניות נדירות ב-GTA 5. קודם כל הולכים למוסך, למפה, ומסמנים את המוסך, את הדבר הזה. חשוב לי לציין שזה לכל השלבים גם למי שרק התחיל. יש שם לפעמים מכוניות לא טובות, אבל לפעמים גם מכוניות נדירות באיזה 5 מיליון דולר. אז שווה לכם להגיע, אז אני אגיע ואני אתחיל אתכם. ביי. טוב, אז מה קורה חברים? עכשיו הגעתי למוסך. בואו נראה אם יש פה רכב נדיר. זה סרטון קצר היום. אם אתם רוצים משהו בהמשך, פשוט תגידו. עכשיו רגע, בואו נראה. אז זה הפור שיצא לי היום. כל פעם שאתם מתים מתחלף הרכב. אז כאילו אתמול בערב יצא לי אפילו פרארי ב5 מיליון דולר. אז זה ממש שווה וכדאי לכם לבוא לפה ופשוט ליהנות מכל הרכבים שיש פה, וזה גם בחינם. זה בחינם והכל טוב. אז אני אצא מהרכב, ילך לשם. רגע, ניכנס לרכב. ועכשיו פשוט אני יכול לנסוע. רגע. שלא תגידו לי שזה לא עובד. רגע. אז הנה, זה עובד, זה לא סתם, אני משקר לכם, זה לא סתם לדוגמה. זה עובד רגיל. והכל בחינם. אז תהנו לכם, מה שתרצו פעם הבאה פשוט תגידו, אני אחפש לכם, אני אעשה הכל, רק תגידו. ותירשמו לערוץ. וכמו שאמרתי בסרטון הקודם, לכו תראו אותו, אני מסביר שם איך להשיג 5 יריות של רובר רימונים. ביי.